השלום והברכה, אנחנו נמצאים בערב שבת, פרשת ניצבים וילך, השבת האחרונה של השנה. השנה שלנו, שנת תשפ"ג, שנת ה-70 לפטירתו של הרב בן ציון מיכאל עוזיאל. הרב נפטר בכ"ד באלול, שיחול השנה ביום ראשון מיד לאחר השבת. אנחנו זכינו ללמוד מספריו ולהגות בתורתו ולעסוק במשנתו בחודש האחרון במסגרת מיזם עוז לעמו. ואני רוצה ברשותכם לנצל את הפינה הזאת לעסוק בתורתו ובפעילותו שקשורה כמובן לעניין בפרשת השבוע. הרב כתב כמה וכמה ספרים, חלקם יצאו בחייו, חלקם מאחר חייו. הספר העיקרי שלו, שאלות ותשובות משפטי עוזיאל תשעה כרכים, ספר איגרות, נאומים וכרוזים, מכמני עוזיאל חמישה כרכים, ספר הגות, הגיוני עוזיאל, ספר השופט והמשפט, דיני היתום והאלמנה והאפוטרופסות, ספר חידושים על הרמב״ם וחידושים על הש"ס, וספר שממנו נלמד היום, השמיטה והיובל מצוות הקהל, ספר שמרכז את ההתייחסות של הרב למצוות השמיטה, שכמובן בהיותו רב בארץ ישראל הייתה כמובן דיון חשוב עבורו במספר הזדמנויות, ועניין הקהל שהוא מצווה שביקשו מתיישבי ארץ ישראל מחדשי היישוב לחדש, וגם בה הוא עסק. הרב שימש בהרבה תפקידים גם בארץ וגם מחוץ על הארץ, היה החכם בשי של יפו והמושבות, הרב הראשי לתל אביב, וכמובן בסופו של התהליך המיוחד הזה של תחילתו כרב צעיר, בסופו כראשון לציון הרב הראשי הספרדי לארץ ישראל בתקופת הקמת המדינה. הוא נפטר 5 שנים לאחר הקמת המדינה. הרב שימש גם בחוץ לארץ, בסלוניקי, ברבנות, על כל אתגריה והמאפיינים המיוחדים שלה. ובאמת, שפוגשים את התורה שלו, פוגשים תורה מקורית, תורה מיוחדת מאוד, פרקטית מאוד, כתובה בלשון חכמים, בשפה, קריאה, בהירה ונהירה, יחד עם משנה סדורה וחידושים נפלאים, התייחסות מאוד מיוחדת אל המציאות. אז אנחנו נלמד היום קטע אחד שעוסק בפרשת השבוע, ונאום שהוא נושא שמזכיר את הפסוק הראשון בפרשתנו. אז הפרשה שלנו, פרשת ניצבים, כמובן מתחילה בתיאור של משה רבנו, תיאור שמזכיר את עניין ההקהל, אתם ניצבים היום, מי ניצב לפני משה, ראשי העם, ראשי השבטים, הזקנים, השוטרים, וגם כמובן עטף, הנשים, הגר, מחוטב יצאיך ועד שואב ממך. וכל זה נועד בשביל שעם ישראל יישבע ויעבור בעלה לקיים את מצוות התורה וענייניה. וכמובן שאנחנו מכירים את דברי המחילתא בשם רבי אליעזר בן עזריה, שהוא שואל, אם האנשים באים ללמוד והנשים באות לשמוע, תף, למה באים? למה צריך להביא את הילדים הקטנים, את התף, לקיום מצוות ההקהל? למה צריך להביא אותם כדי לשמוע את דבר השם, פעם בשמיטה, בחג הסוכות? ובאמת התיאור הזה מפליא ביותר, ורבי אלעזר בן עזריה שואל את השאלה, והוא עונה, התף באים כדי להיתן שכר למביאים. התף באים כדי לתת שכר למי שהביא אותם. טוב, זה תירוץ מאוד תמוה. איזה סוג של שכר, מה השכר פה? באמת גדולי ישראל נחלקו בשאלה, מהי הגדרת התף? האם מדובר בילדים בני חינוך, בני 6, בני 7, שעוד מבינים קצת ערכו של חינוך, ומתוך כך יספגו משהו, קצת יראת שמיים, קצת מושגים בסיסיים, וזה יהיה שכר להורים שלהם שהביאו אותם, ובכך יתחילו את התהליך החינוכי מתוך הקהל הגדול הזה, מתוך הלימוד הציבורי המיוחד הזה, שבראשו עומד המלך, משה רבנו בפרשתנו, או שמדובר אפילו בהבאת ילדים רכים, תינוקות בני יומם, שממש יבואו וימלאו את כל בית המקדש, ויאזינו עד כמה שהם בכלל מסוגלים להאזין לדבר המלך, לתורת המלך, והכל נשאל על הניסיון להבין מה השכר שעליו רבי אליעזר בן עזריה מדבר, מה השכר שאנחנו זוכים, כשאנחנו מביאים את התף, את הילדים הרכים והקטנים, ממש גמולי חלב,
ויורקש עדיין ומה אנחנו מרוויחים והבאתם אל מעמד העקל. והרב עוזיאל מנסה להתמודד עם השאלה הזאת, הוא מביא כדרכו את כל גדולי ישראל, את פרשני המקרא, את הרמב"ן ואת אברבנאל ועוד ועוד, שמנסים כל אחד מכיוון מיוחד משלו לנסות להסביר את השכר הזה. יש שרצו לומר שהשכר הוא סוג של יראת שמיים שתהיה נטועה בליבות הילדים, יש שרצו לומר שיש שכר להורים שלהם, קל להביא את הילדים, והרב דוחה את התירוצים הללו, מבקש בעצם להגדיר מחדש את מצוות העקל, את ההתקהלות של כלל ישראל. והוא בעצם קובע הגדרה. השאלה היא, מהי משמעותה של ההתקהלות? מהי מטרת ההתקהלות? אפשר לומר שההתקהלות היא סוג של משהו מקומי, משהו חיצוני, איזה סוג של כינוס שאנחנו מבקשים לכנס את כולם, שכולם יהיו ביחד, שכולם ישמעו. אם אני רוצה להעביר איזושהי הודעה, אני לא אמסור לך ולך ולך, אני אגיד לכולם, בואו, תהיו כולם ביחד, אני אומר את ההודעה פעם אחת וכולם יאזינו לה. אבל אפשר לומר שההתקהלות היא התקהלות מחשבתית, כפי שהרב קורא לה. מדובר למעשה בהצטרפות של כל היחידים אל הכלל, לאיזה סוג של ייעוד משותף לכולם, שכולם שותפים בו ברעיון אחד מאחד, שכולם סובבים סביב אותו רעיון. והרב בעצם רוצה לומר שמצוות העקל לא נועדה לשימוש פרקטי, שכולם ילמדו יחד, ישמעו יחד, יספגו איזה סוג של מושג כזה או אחר, אלא אנחנו רוצים למעשה לקחת את כל ישראל ולתת להם התקהלות ואחדות לבבית נפשית, שכולם יהיו בלב אחד ובנפש אחת. ואז אומר הרב, עכשיו אפשר להבין את מטרת הבאת התף. אם אנחנו רוצים את כלל ישראל, אם אנחנו רוצים שכולם יהיו יחד, כדי שתהיה אחדות מחשבתית, רעיונית, לבבית, נפשית, לא יכול להיות שההתקהלות הזאת תבוא לכלל שאיננו שלם. ההתקהלות הזאת יכולה להיות רק בכלל שהוא נמצא בשלמות כל חלקיו. ומתוך כך אנחנו מצריכים שהקהל יהיה על כל מנעד הגילאים, מהזקנים ועד הטף. כי אם אנחנו נעשה התקהלות שעניינה לימוד או סוג של הקראה, ויהיו שם רק אנשים שמבינים, אנשים שדוברים את השפה, אנשים שיכולים לעיין בדברים, מדובר בהתקהלות פרקטית. אבל אם אנחנו רוצים התקהלות שעניינה משהו מחשבתי, משהו נפשי ולבבי, אנחנו רוצים שכולם יהיו נוכחים בשביל להיות הובים באותו מעמד. ובאופן הזה זה מחייב לא רק את האנשים שנמצאים שם באותו מעמד, אלא את כל הדורות הבאים, גם אלה שעדיין לא נולדו, כיוון שהם מצטרפים כולם למגמה של ההתקהלות, להקהל שמכניס את כולם בברית ובשבועה. הדבר הזה בא לידי ביטוי בנאום שהרב נואם במועצה הארץ ישראלית, באספה המכוננת השלישית שהתכנסה בתפרש עין ת', זאת ההתכנסות השלישית של נציגי מוסדות היישוב, כולל נציגים מכל אזורי הארץ, שהרב נואם באספה הזאת ואפילו משמש כנשיא הישיבה. האספה הזאת התכנסה כבר פעמיים, בפעם השנה תפרש עין ח' ובפעם השנייה בסוף שנת תפרש עין ח', ובשתיהם היו חסרים נציגים. בישיבה ההיא היו חסרים אנשים של הגליל, בישיבה ההוא היו חסרים עסקנים מיפו, ורק בישיבה השלישית היו נציגים שכל היישוב היהודי. אומר הרב במכמני עוזיאל ד' בנאומי בענייני השעה והיישוב בעמוד רש מ"ד, אתה בחסד השם זכינו להתאסף כולנו יחד היום באולם הזה, ובשמחה רבה אני אומר היום, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, אשכם שבטכם זקניכם שבותיכם, היום הזה מלאה שמחתנו, בירותנו את הלבנה במילואה, הירח שלם, בירותנו את באי כוח כל היישוב הארץ ישראלי, מדן ועד באר שבע. כולם נקבצו ובאו לאספתנו הנכבדה מאוד, ולכן הפעם מודה את השם. יהודי שלוקח את הרעיון שלו, של ההתקהלות הנפשית, שעם ישראל זה לא רק קיבוץ של הרבה אנשים שצריכים לשמוע איזה סוג של תוכן ולספוג אותו, אלא נפש אחת שמתכנסת עם כולם, מהקטן ועד הגדול, מדן ועד באר שבע, לוקח את הרעיון ההגותי הזה ואומר אותו בנאום מול נציגי כל היישוב, ותוך כך לוקח את התורה הגדולה ומריד אותה למעשה. הרב עוזיאל, אחד מעמודי התווך ברבנות הראשית ובמוסד הראשון לציון, גדול המחשבה הישראלית כפי שנחקק על המצבה שלו, אנחנו זוכים לעסוק בתורתו, ללמוד את
הוראתו הציבורית, ובתוך כך ללכת בעקבותיו. דרוש את האחדות של כלל ישראל, לא רק במובן המעשי שלה, אלא גם במובן הנפשי שלה, לנו, לילדינו הרכים ולכל הדורות כולם.